אחרי הרבה זמן שלא, בואו נפתח קצת קוביות. אז שלום לכולם, כאן פייסקיובר, והיום אנחנו בסרטון חדש של אנבוקסינג פתיחת קוביות. אז יש לי פה מספריים, נפתח אותה, בואו נראה מה יש בתוך. מה שיש לי פה זה פירות של קובייה הונגרית, פירות שהן קוביות. כן, זה הגיע קצת מצ'וקמק החבילה. אז כן, יש לי פה 4 פירות. יש לנו פה אגס, לימון, תפוח ותפוז. אז כן, בואו נפתח את זה. אז בעצם זה פירות שהן קובייה הונגרית. אז זה אגס. בעצם זה משנה צורה. זה קובייה שהיא משנה צורה, והאמת היא שאין לי מושג איך פותרים אותה. כן, אז מגניב, דווקא זז סבבה. איך שהוצאתי את זה מהקופסה, זה זז בסדר, כן? קטע שממש מלחיץ אותי קוביות שמשנות צורה, כי אני לא יודע איך לפתור אותם, חוץ מהמירור קיוב. זהו, התבלגן לי? כן, זהו, התבלגן. אני צריך ללמוד איך אני פותר אותה. מאמין שזה לא יהיה כזה קשה. הופה, לא הכנסתי את זה נכון. הופה, הנה. אוקיי. כמעט פתרתי אותה. בואו ננסה לעשות אולי את האלגוריתם שמחליף. לא, אני צריך להעלות את שתי הפינות האלה. הופה, כן, אלגוריתם אחד של OLL ופתרתי את הקובייה, כן, אחר כך אני אבלגן אותה קצת יותר רציני ונעשה פתירות. לקובייה הבאה. תפוז, אוקיי, ממש סלסלת פירות קיבלנו, זה קצת שונה. בואו נראה, קיבלנו עם זה, אוי, הוראות. אז כן, זה התפוז. בואו נעשה רגע איזה אלגוריתם. אוקיי, עשיתי בעצם אלגוריתם שמחליף את האג'ים. כן, אז הקובייה של התפוז היא גם ממש מגניבה. זה יותר כזה לתצוגה, פחות לשחק איתם, יותר כזה לאוסף. מגניב, אוקיי, זה לימון. יש לנו פה קובייה שהיא לימון. גם משנה צורה. כן, אני לא רוצה יותר מדי להתעסק בזה, כי תמיד עם הקוביות, הנה. תמיד עם הקוביות שמשנות צורה, אז איכשהו הכל מתבלגן, וקשה להחזיר אותם. הופה, הנה, נתקעתי. אז אני צריך אותו פה. נעשה את הפינה הזאת לפה. אוקיי, זהו. לא בלגנתי את זה יותר מדי. יש לנו פה, זה אמור להיות תפוח. זה אמור להיות תפוח. כן, וואו. יש לי פה 4 פירות. טוב, אז בואו נתחיל לבלגן אותם, בואו נראה. אני אתחיל עם האגס, כי הוא נראה לי הכי קל. אוקיי, אז בואו נתחיל עם האגס. נתחיל לבלגן. וואי, הלימון הזה. נתחיל עם האגס. איך אני מתחיל לסובב את זה בכלל? הופה. טוב, אז בואו ניתן לזה עכשיו בלגון שהוא קצת יותר רציני. נראה איך אנחנו פותרים את זה בכלל. אז זה קובייה שהיא בלי צבעים, אז אנחנו לא מייחסים בכלל חשיבות לצבעים, אלא רק לצורה עצמה. אני חושב שזה יהיה אותו עיקרון כמו מירור קיוב. אם אתם יודעים מה זה, זה קובייה הונגרית גם שמחליפה צורה, זה פשוט בצורת ריבוע ולא בצורה של אגס. טוב, אני חושב שזה מספיק מבולגן. בואו ניקח טיימר, אוקיי? ואינספקשן, בואו נסתכל. אני לא אנסה לעשות את זה הכי מהר שאני יכול, ובואו ננסה לחשוב. 3, 4 והתחל. טוב, אז עכשיו בעצם אני פותר את הפלוס.
זה לא בגובה. זה כן בגובה, אבל אלה לא בגובה. אוקיי, זה צריך להיות בגובה של שתיהם. אז בואו נראה, פה הוא מתאים לי. בואו נסובב את זה עד, הנה, אוקיי. אז הוא במקום שלו. זה במקום שלו, אפשר לראות שהוא במקום שלו, אבל הוא לא במקום שלו. אז מה שאני אעשה זה, נוריד, נזיז ונעלה. אוקיי, ונחזיר. והוא עדיין לא במקום שלו, אז אולי נעביר אותו לפה. זה קצת קשה. טוב, אוקיי, אני לא מצליח. אז יש לי רעיון אחר. בואו נתחיל הפוך, שזה יהיה הצבע למעלה שלי, וזה יהיה הפלוס. אוקיי? כי 5 דקות ולא פתרתי אפילו חלק אחד. אוקיי. אז בואו נעשה מחדש. אוקיי, זה יהיה קל. זה הפלוס, זה קל. טוב, הנה, לא פתרתי את הפלוס, כי זה צריך... מה? אוקיי, זה כאן. וואו, זה יותר קשה ממה שזה נראה. אבל לא מצליח. אוקיי, אני עליתי פה על משהו, שמה שאני צריך לעשות זה לסובב את הסנטרים. אוקיי, רק עכשיו עליתי על זה. אחרי 8 דקות הבנתי. אני צריך, ברגע שאני מסובב את הסנטר, אז האדג' ייכנס. אוקיי, איך לא עלית על זה מקודם? הנה, אוקיי. ועכשיו זה יהיה פשוט כבר. פשוט הייתי חייב לסובב קודם כל את הסנטרים. נגיד זה מתאים, אוקיי. בסדר. מתאים, אוקיי, הנה. ועכשיו זה כבר מאוד פשוט. פשוט הסנטרים, הייתי צריך לעשות אותם על ההתחלה. וברגע שעשיתי את הסנטרים נכון, אז כבר כל הקובייה נפתרה לי חלק. אז הנה, בואו נקווה שלא יהיה לנו עוד בעיות בדרך. אז פתרתי כבר את כל הראש של האגס, זה פתור, כל זה פתור. נשאר עכשיו רק לפתור את זה, אז בואו נפתור צבע 2 שורות. אוקיי, אז זה צריך להיות ככה נגיד. אוקיי. בסדר, פתרתי את זה, אותו אני צריך להכניס לפה. מה עושה? נזיז ונכניס. נכניס. אוקיי, הנה פתרתי גם אותו. כן, ברגע שעולים על השיטה זה לא כזה מסובך. אוקיי, הנה. נכניס. אוקיי, זה כמו, עכשיו זה כמו 3x3 רגיל, הוא צריך להיכנס לפה. אז מה שנעשה, מזיז, ומכניס את זה כמו בקובייה הונגרית רגילה. אוקיי. עכשיו אני צריך לפתור פה פלוס. אוקיי? אז שתי האדג'ים האלה נכונים, וזה וזה לא נכון. מה שנעשה זה, אלגוריתם של הפלוס. אוקיי, ועכשיו אפשר לראות שיש לי פה פלוס, הכל נכון. וזה נכון, זה נכון. אוקיי, אז אני צריך לפתור את שתי הפינות האלה, שהן משתי הצדדים. אז בואו נעשה פשוט. ופתרתי את האגס. בואו נעצור את הטיימר. אחרי 11 דקות ו12 שניות. אוקיי, זה ארוך. פתרתי את האגס. בואו נעבור ללימון. ברגע שקלטתי את הטכניקה שאני צריך לעשות לאגס, אז באמת זה לקח לי דקה, אולי 2, לא יותר מדי. מאמין שללימון עכשיו זה גם לא ייקח לי יותר מדי זמן, אבל בגדול זה פחות קוביות עכשיו, לפתור זה יותר קוביות למדף, אבל עדיין זה ממש מגניב, ואם תרצו לקנות את הקוביות האלה אז אני אשים להם קישור בתיאור. הן זזות יחסית סבבה,
אז אני חושב שהלימון מספיק מבולגן לנו. נעשה אינספקשן. אני עוד פעם אתחיל מהצד הזה, אוקיי? ויסיים פה. אז זה הפלוס שלי, ופה 3, 4, והתחלנו. טוב, אז אני יודע שהאדג' הזה הוא נכון, אני רק צריך לסובב את הסנטר. ברגע שאני מסובב את הסנטר, אוקיי, צד שני לסובב אותו. הנה, סובבתי את הסנטר, זה עכשיו גם נכון. נעבור לאחד הבא. טוב, אז יש לי פה את האדג' הזה, הוא נכון, אבל הסנטר פה הוא לא נכון. אז מה שאני צריך זה לסובב את הסנטר. אוקיי, אז בואו נסובב אותו ככה. הופה, אוקיי, ולא סובבתי אותו נכון. עדיין לא נכון. הופה, הנה. עכשיו הוא והוא פתורים. טוב, הזמנים על הפנים. נזיז את זה, נסובב את הסנטר, נבדוק. לא נכון, נסובב עוד אחד. אוקיי, ופתרתי את הפלוס. עכשיו, אחרי שפתרתי את הפלוס, זה אומר שכל הסנטרים פה הם נכונים. יהיה לי ממש קל עכשיו לפתור את הפינות. זה לא אמור לקחת יותר מדי זמן. פתרתי פינה. עוד אחת. כל הסנטרים נכונים, חוץ מהסנטר הזה שהוא הפוך. נוציא את זה. ככה, ונסובב. עדיין לא. עוד אחד. נכון. ונחזיר. אוקיי? ועכשיו נעבור לשורה השנייה. אז כל השורה השנייה לא נכונה, ובואו נתחיל. אוקיי. אחד פתרתי. והאחרון, אותו. כאן, אוקיי? פשוט נכניס אותו. ככה. כל הלימון נפתר. אחרי 6 דקות. זה אחר כך הרבה פחות זמן. פשוט הסתבכתי פה קצת עם הסנטרים והאדג'ים. אז כן, נשאר לנו התפוח, שאותו אני לא אעשה, והתפוז, שגם אותו אני לא אעשה. זה פחות או יותר אותו שיטה של 3-3, עם פחות שלבים, אבל עדיין זה כאילו אין את הצבעים, אז זה קצת יותר קשה. אבל ברגע שהם מבינים איך פותרים את זה, ומבינים שצריך לסובב את הסנטר, אז זה יותר פשוט. אם תרצו את הקוביות האלה, אז אני אשים לזה קישור בתיאור, כדי שתוכלו לקנות אותם. וכן, זה ממש מגניב, זה פשוט יותר בתור קישוט כזה, עוד קוביות לאוסף. אז כן חברים, זה האנבוקסינג היום של 4 קוביות חדשות. מקווה שאהבתם, מקווה שנהנתם, ותודה שצפיתם, אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.